וואי, שתדעי לך שסיימתי לעבור על הספר לפני 5 דקות בערך. אני גם ישבתי הבוקר וכזה, דברים שרשמתי לעצמי כזה בחצי נקודה, אני פתחתי את הספר, אמרתי רגע, אני אמצא איזה עמוד זה, אני כאילו כתבתי משהו, אבל איפה זה כתוב? זהו, כן, עשיתי לספר שלי כולו אוזני חמור, זה ממש יפה מביך. מאוד. אז איזה כיף להיות פה שוב, אני ממש התגעגעתי, מזמן לא הקלטנו כלום. נכון, נכון, וגם אני התגעגעתי, ואיזה כיף לחזור לספר שבאמת, וואו. וואו, מטורף. כן, אפל מאוד, מטריד מאוד, אבל אי אפשר לעזוב אותו, הוא כאילו גם... אחד מהטובים, באמת. טוב, עוד שנייה נדבר על זה ונדרג את זה. אז קודם כל, שלום, אני רבבה. ואני רויטל. וכיף לנו להיות פה, והיום נדבר על אש וראש של דיאנה וויין ג'ונס. וזה המקום לומר שאם לא קראתם את הספר, אנחנו נעשה לו ספוילרים. כניסה על אחריותכם בלבד. את רוצה לעשות תקציר לספר? את רוצה שאני אעשה? אני רוצה שנייה לפני התקציר להגיד חצי מילה על השם של הספר. איזה כיף זה שהתרגום שלו לעברית הוא יוצר שם יותר מוצלח מאנגלית, כי האש וראש, איך קוראים לזה בשירה? האנומטופיה, משהו כזה. זה כאילו את שומעת את הלחשוש של הלהבות עם השין הכפולה באש וראש, ואין את זה באנגלית, וזה יופי של שם. וואי, מושלם, נכון. זה באמת שם יפה. גם כריכה יפה. כן. אז את רוצה לעשות תקציר? בואי תעשייה. אני אעשה, אני אשתדל. אז בעצם זה סיפור התבגרות של ילדה בשם פולי, אנחנו מלווים אותה, אני חושבת, מגיל 10 לגיל 19. סיפור התבגרות שבו היא מכירה מישהו בשם תום, גבר מבוגר ממנה, שבעצם הופך להיות סוג של קצת מנטור שלה, והם ביחד ממציאים כל מיני כזה סיפורי גיבורים, שלאט לאט מתרחשים במציאות, ונכנסים לאיזשהו תסבוכת אפלה כזאתי, שבהדרגה מתברר לנו הקוראים שהיא סוג של כללה כזאתי שמבוססת על בלדה עתיקה. תמלין, נכון? כן. 2 בלדות, בלדה אחת. יש הסבר לכל זה בסוף הספר. כן. קשה לי לסכם את זה, כי זה... אז צריך להגיד שכאילו את אמרת שהם נכנסים לתסבוכת אפלה כזאת, שבה הדברים שהם מדמיינים כביכול מתגשמים, ויש שם איזה כללה ברקע, אבל הצד הבאמת אפל של הסיפור, צריך להגיד את זה, הוא מערכת היחסים בין פולי לתום, שהיא מערכת יחסים בין, כמו שאמרת, גבר מבוגר לילדה. הערבוב הזה בין הפנטזיה האפלה לסיפור שהוא אפל, שהוא מטריד בלא מעט מובנים, יוצר משהו עוד יותר אפל. וכמובן, כאילו, לא יודעת אם כמובן, אבל הספר שזה הכי הזכיר לי והכי גרם לי לחשוב עליו מהספרים של דיאנה וויין ג'ונס, זה זמן רוח הרפאים. מעניין, אני מבינה אותך. לא הקלטנו עליו פרק, אבל כן דיברנו עליו בכנס מיתופיה, ומה שאמרנו עליו זה שבעצם הוא עובר בין סיפור אפל על ילדות מוזנחות לסיפור פנטזיה אפל על כוחות אפלים, וחלק מהמשחק של הספר הזה של זמן רוח רפאים הוא שאנחנו יכולים לקרוא אותו גם כפנטזיה וגם כספר ריאליסטי שבו כל החלק הפנטסטי הוא הזיות של מישהי שהיא לא בהכרה, ואני חושבת שעד סוף הספר הזה גם פה יש את המשחק הזה, זאת אומרת, אנחנו קוראים אותו, לא אמרנו את זה בסיכום של הספר, אבל בעצם הספר נפתח בזה שפולי קולטת פתאום שיש לה 2 מערכות זיכרונות מקבילות מגיל ההתבגרות שלה, והיא מתחילה לשלוף זיכרונות מוזרים שנשכחו ממנה לכמה שנים, וככה להיזכר לאט לאט בדברים והיא לא מבינה מה המציאות, מה הזיכרון האמיתי ומה הלא אמיתי. ועד לסיום של הספר ממש אפשר לקרוא את זה גם כספר ריאליסטי, שבו היא נזכרת בדמיונות שהיו לה בגיל הילדות, והיא ממש תוהה לעצמה, אולי המצאתי את זה, היה לי דמיון, אולי המצאתי הכל, והיא מתחילה לשאול אנשים מסביבה, ואף אחד לא יודע על מה היא מדברת, כי השכחה, שבעצם הספר נפתח בזה שיש לה 2 מערכות זיכרונות, ואז היא מבינה שמערכת אחת הושכחה ממנה או נשכחה באיזשהו אופן, ולא רק ממנה אלא גם מכל הסביבה שלה, וזה בעצם מעורר מחשבה, האם
היא שכחה משהו שקרה או שכחה דמיונות ילדות? האם יש שם טראומה שהובילה לשכחה ולטשטוש של הילדות שלה? חשוב גם לומר שפולי גדלה בבית הרוס עם שני הורים מאוד מאוד מנוכרים רגשית ובעייתיים, וזה מודגש הרבה, ובאיזשהו שלב אני חושבת שגם היא בעצמה אומרת, כאילו, מה כבר ילדה בודדה יכולה לעשות, חוץ מלהמציא לעצמה חברים דמיוניים, כן, כאילו. שזה אגב עוד נקודת דמיון לזמן רוח רפאים, ההורים המאוד לא מתפקדים. כן, ואז מגיע סוף הספר, והסוף אומר לנו שפה בניגוד לזמן רוח רפאים זה די חד משמעי, זה ספר פנטזיה. קשה מאוד לקרוא את הספר כספר ריאליסטי כשמגיעים לסוף. כן, ברור, אבל כמו אצל דיאנה ונג'ונס תמיד אפשר, ברור שהפנטזיה שם והיא כאילו נוכחת והיא אמיתית מבחינת דיאנה שכותבת, אבל היא לא מוותרת על לסיים את המשל הריאליסטי שהיא מדברת עליו. כן, כן. בכל מקרה, וואו, אני כאילו, אם דיברת על זה שזה הזכיר לך ספרים אחרים, אז האמת שבקריאה הראשונה, זה הזכיר לי את כריסטופר צ'אנט, בגלל שזה סיפור התבגרות כל כך מקיף וכל כך צבעוני ומרתק. כאילו זה ממש, היא עוברת פה על איזה 6 שנים רצופות בחיים של פולי, כולל כל השטויות והשטיקים של כאילו ילדות בגיל 10 עד 16, וזה היה כל כך משכנע. כל האופנות שלהם בבית ספר והיחסים שלה עם חברות שלה. לא יודעת, זה היה פשוט כל כך אמיתי נכון בעיניי, ורחב יריעה גם. והאמת שעכשיו כתבתי לעצמי שזה הזכיר לי את כריסטופר אחרי הקריאה הראשונה, ובקריאה הנוכחית זה הזכיר לי את הטירה הנאה בכלל. בממד של התגשמות של איזושהי כללה ששזורה לאורך כל הספר, שהיא מבוססת על איזושהי יצירה. יפה, יפה, וגם שאי אפשר לספר מהי, מי שכללו אותו לא יכול לספר, והגיבורה צריכה להבין מה הכללה ולפתור אותה. יפה, לא חשבתי על זה. כן, והגיבורה יוצאת לאיזשהו מסע להציל את הגיבור בעצם, של החוד באיזשהו הסכם פנטסטי, וגם בשניהם מדובר באיזשהו סיפור אהבה שהוא מתממש לאט לאט, והוא גם מתברר לנו ולגיבורים לאט לאט לאורך הספר. יפה, יפה מאוד, זה ממש נקודת דמיון שלא חשבתי עליה. בשביעי של פסח חגגו לי יום הולדת. מזל טוב! תודה, ואחד הילדים שלי הוא עשה משחק ליום הולדת, הוא נכנס לאתר סימניה, והוציא משם כל מיני ביקורות, כאילו קטעים מביקורות שלי. גדול, בטח זה הביך אותך עד מוות, יפה מאוד. והוא מחק כאילו את השמות של הגיבורים ושל הסופרים בקטעים שהוא הקריא, ואז הוא הקריא קטע וכולם היו צריכים לנחש מאיזה ספר זה. איזה חמודים. ואז הוא הקריא קטע, ואני הייתי כזה, מה? כתבתי ביקורת על אש וראש? מעניין. וזה לא היה אש וראש, כי לא כתבתי ביקורת על אש וראש, וזה היה הקטע, אבל תחשבי שהוא מחק את השם של הגיבורה. אז בואי, אני אקריא לך רגע. דמות מרכזית בספר היא נאן, אאוטסיידרית, קורבן ובעלת כוח שהוא ספק כוח קסם ספק כישרון. כמו הרבה פעמים אצל דיאנה ונג'ונס, הגבול בין קסם לכוח טבעי מטושטש. נאן היא מספרת סיפורים מכוננת. הסיפורים שלה יכולים ליצור מציאות, ליצור עולמות מקבילים. האם זה קסם או שזה פשוט מה שסופרים עושים עבורנו? וכשהוא הקריא את זה בלי השם של נאן וגם בלי השם של דיאנה ונג'ונס, ישר חשבתי על פולי. שיש לה ממש את אותו כישרון, שזה לא דמיון שהייתי חושבת עליו בכלל, כי אין דמיון, הן לא דומות. נני משבוע המכשפות, וואו, מגניב מאוד. זהו, אז כאילו, נקודת דמיון שלא הייתי שמה לב אליה בחיים, אבל מה שקרה זה שגם הספר אש וראש היה מונח בסלון, כי אני בדיוק קראתי אותו בשנית בשביל הפודקאסט, ואז איך שאחד הבנים כאילו הקריא את הקטע הזה, אז הבן השני כבר אמר, מה, זה על אש וראש, לא? זה פולי. גדול. אז זה היה מאוד מצחיק למצוא את הנקודת דמיון הזאת, שלא יודעת אם היינו שמים לב אליה. אבל כן, זה משהו שהוא גם נושא שמאוד מדבר אל דיאנה ונג'ונס, הסיפור כקסם, לספר סיפור, וכאילו הדמיון שיוצר דברים, שזה ספק קסם, ספק פשוט מה שסופרים עושים. וזה באמת גם מתחבר לטירה הנאה ולקסם של סופי, שהוא קסם מאוד מילולי. נכון, ובאמת אני חושבת שאש וראש זה אחד הספרים שבו היא נתנה לנו הכי הרבה הצצה לאיך היא חושבת על כתיבה ועל יצירת עולמות. ועל מקורות ההשראה שלה. כמה מקורות השראה, וואו. ממש.
מטורף. פשוט היא שוזרת בתוך העלילה, היא כאילו כל מה שהיא עושה זה עיבוד מחדש לכמה אגדות ובלדות, והכל שזור ביחד. אם את רוצה לדבר על עיבוד אגדה, אז אני אזכיר שבעצם הספר אומנם מתייחס להקללה הבסיסית של תום, מבוססת על הבלדה של תם לין, אני חושבת, ועל עוד... תום הפייטן. אבל בעצם היא מזכרת גם את מזרח לשמש ממערב לירח, ככה קוראים לזה. האגדה שאני אישית מאוד אוהבת, עיבוד אחר שלה, את המסע אל קצה העולם. וואו, אוקיי, קראתי, אני מכירה, אבל קראתי ממש מזמן. האמת שהוא היה פה בבית ממש לאחרונה, כי הבאתי לאחד הילדים, אבל לא קראתי אותו שוב. אני כן ממליצה, אני חוזרת אליו פעם בכמה שנים. הוא לא יודעת אם הוא כתוב הכי טוב בעולם, אבל הוא עיבוד כל כך יפה של האגדה הזאת, הוא מרתק. והוא באמת נורא הזכיר לי אותו. אני אומר עכשיו שאני אעשה ספוילרים לספר המסע אל קצה העולם. יש פה את הגיבורה שבעצם אמורה במשך מספר שנים להיות בקשר עם הגיבור, כשהוא באיזושהי תחפושת, כדי להצליח לשבור את הכללה שהוטלה עליו. היא לא מתאפקת בשלב מסוים, מדליקה את הנר המחושף הרע, ובעצם רואה את הגיבור בלילה כשהוא בדמות אדם, במקום בדמות דוב. היא בעצם מפרה את תנאי ההסכם, והוא נחטף לארצות הצפון, ואז היא יוצאת למסע בעצם לחלץ אותו משם. זה אגדה שאני זוכרת שקראתי אותה כילדה, כאגדה קצרה. מגניב. אז אני לא. ובעצם בספר הזה פולי בשלב שבו היא מחליטה שהיא רוצה תשובות מתום ויהימה, היא הולכת ועושה איזה מין כישוף מאוד אינטואיטיבי כזה, שבו היא אוספת כזה עשבים, ולא זוכרת אם יש שם גם שיער, וכזה חיילי צעצוע שהוא נתן לה שמסמלים את החבורה של תום, וכזה מעלה אותם באש, ואז היא באמת מצליחה בזה לפרוץ, להיפגש איתו באיזשהו אופן קוסמי, ובעצם סוג של מפירה את תנאי הכללה, ומאפשרת ללורל, לנבלית העל, לתפוס אותה. וזה כל כך הזכיר לי אותם, אחד את השני. צריך להגיד על הכישוף האינטואיטיבי הזה, שהוא גם זה משהו שקצת הזכיר לי את זמן רוח רפאים, ששם הן ממציאות כישופים, והכישופים האלה עובדים. כן, שזה מאוד יענה, כאילו היא אומרת לנו, כן, יכלתי להמציא משהו ועכשיו לספר לכם בפרוטרוט כזה על איך זה עובד, כי זה מסמל את זה, וזה עובד כי זה מסמל את זה, והיא אולי קראה את זה בספר לחשים עתיק, אבל לא צריך, כאילו הכישוף עובד כי הוא אמור לעבוד, כי המציא אותו הבן אדם הנכון ברגע הנכון, באינטואיציה הנכונה, זה נורא יפה. נכון, וגם כי זה חלק בעצם מכל מה שקורה לאורך הספר, פולי ממציאה דברים והם מתממשים, אז גם אם היא תמציא כישוף, אין סיבה שהוא לא יתממש. כן, יפה, לא חשבתי על זה, אבל ממש. בספר פולי מאוד מתפעלת מזה שהיא ידעה אינטואיטיבית מה לעשות, אבל האמת היא שזה כן. לא בהכרח. זה הפוך. בדיוק, יכול להיות שהיא המציאה את זה, וזה עבד כי היא המציאה את זה. יפה, אהבתי. כאילו הרפרנס שהיא עושה לשתי הבלדות, לתומאס הפייטן ותם לין, אז כאילו תם לין זה המובן מאליו, זה ממש הסיפור, אבל תום התם בסוף היא מגלה שהוא בעצם מאוד קשור גם לתום התם, כי תום התם קיבל אני אקרא לה לורל, למרות שכמובן שבבלדה הזאת לא לורל, אלא לא יודעת מי, מלכת הפיות או משהו, כן. מתת של להיות דובר אמת, גם כשהוא לא רוצה, מתת שהוא מאוד לא מרוצה ממנו, ובאמת תום לין מקבל את המתת הזה, שכל מה שהוא ממציא הופך לאמת, כך שהוא דובר אמת רטרואקטיבית. אבל אני חושבת שאפשר לראות את הקטע הזה שהוא דובר אמת, גם במערכת היחסים שלו עם פולי, כשהוא נותן לה ביקורת על הסיפורים שלה. והוא נותן לה ביקורת יפה. מאוד אכזרית, מאוד ישירה, ולא מרחם עליה בגלל שהיא ילדה, ואולי זה גם מתקשר קצת למתת הזאת, כאילו הוא אומר לה בלי היסוסים קשקוש סנטימנטלי, איזה דבר נורא להגיד לילדה. זה היה נפלא, זה היה, לא חשבתי את הקטע. זה היה מאוד נכון, אבל זה היה גם דבר נורא להגיד לילדה בת 13-14, אני לא זוכרת בת כמה היא שם. כן, ובאמת, אם את מביאה אותנו לזה, כאילו היא באה, דיאנה ממש מכניסה אותנו לראש שלה, ולגבי איך היא כותבת. כאילו ממש, היא חושפת אותנו, אני חושבת לכל מיני דברים שהיא השתעשעה איתם בילדות. מעניין. איך היא כאילו קצת ניסתה, אולי היא קצת ניסתה בעצמה להעתיק את טולקין, ואולי היא קצת ניסתה בעצמה קצת כתבה כל מיני, שאלה מוטיבים מפה ומשם, ואז גילתה שהיא בעצם צריכה לדבר
בשם עצמה, וכאילו, ואז אולי היה לה שלב של אובר סנטימנטליות וקיץ', והיא ממש, אולי זה לא דיאנה עצמה, אלא סתם, אבל אני אהבתי את החשיפה לתהליך הכתיבה הזה. זה יפה מאוד, וגם מחזיר אותי לפרק שעשינו על כוח השלושה, ששם אמרת שזה מזכיר לך קצת את טולקין עם הטבעת, וזה באמת אמרנו שזה אחד הספרים הכי פחות דיאנה ווין ג'ונסים, ובאמת אולי כאילו נכון, יש פה איזה תהליך שהיא מפתחת את הקול שלה בעצמה. נכון. ואני מנסה למצוא איפה זה, במסגרת אוזני החמור שלי. כל עוד את לא שמה אותו הפוך פתוח, הכל בסדר. שתדעי לך שכשהתחלתי לשים אוזני חמור, אמרתי לעצמי, וואו, זה ממש הפרה של, אני מכיבה לספר. ממש. זה נורא מעניין איך שדיאנה גם בונה לנו פה סיפור מעניין על כתיבה, ועל איך היא משתמשת וחושבת על כתיבה, והיא למשל כל הנושא הזה שהיא מדברת על קשקוש סנטימנטלי, בעיקר בשלב שבו פולי כותבת ארוכות על הכתף השזופה והשרירית. וואי, איזה קטע נהדר. צריך כאילו לשלוח, להוציא את הקטע הזה ולשלוח אותו להרבה כותבות רומנטיקה. כן. חד משמעית, בעיקר עם התגובה היפיפייה של תום, שהכתיב לחבר שלו מכתב שבו הוא מאלץ אותה לחשוב על כל הפגמים בגב האנושי. קטע יפיפה. בכל מקרה, אז בסוף פולי בעצם אומרת, רגע, אז כאילו אין לך סרטן, נכון? כאילו לורל מספרת לה של כזה, וואי, תום המסכן, יש לו סרטן, את צריכה לעזוב אותו, זה ממש מביך אותו, והיא כאילו תחת הסוג של כישוף הזה, היא כאילו מסכימה, ואז היא אומרת לו, אין לך סרטן, נכון? ואז הוא אומר לה, זה מה שהיא סיפרה לך? ואז היא אומרת, אם הייתי חושבת עליך, אמרה פולי בכעס ובחרטה, הייתי מבינה שהיא משקרת. היא שקרה רק כששאלתי. אתה לימדת אותי מה זה קשקוש סנטימנטלי, אבל אפילו לא העליתי את זה על דעתי. היא בעצם מכניסה את כל הנושא של כאילו הלימוד של פולי, של ככה לא כותבים, זה קשקוש סנטימנטלי, לכללה, כאילו לזה שהיא נכנעה ללורל. יפה מאוד. כאילו, אם היא הייתה עוצרת לרגע לחשוב ולומר, מה, כאילו, אוי, יש לו סרטן והוא כזה אומלל ואנחנו מנסים להציל אותו, זה לא קצת קשקוש סנטימנטלי. וואו, לגמרי. שזה פשוט מושלם בעיניי. כן, ואהבתי מה שאמרת פה ככה בקטנה, שהיא נמצאת תחת כישוף, באמת אולי המבוכה היא גם סוג של כישוף, כלומר כשאנחנו נבוכים זה גורם לנו לבחור בחירות, כאילו זה משפיע עלינו ומוביל אותנו לבחור בחירות לא טובות ולא נכונות, זה מין סוג של כישוף שמופעל עלינו. ממש, ועוד משהו מעניין על הכתיבה, זה שבאיזשהו שלב היא אומרת ככה, התברר לה שמחשבותיה מתעכבות על איפשהו, כפי שרקמו אותו היא ותום בדמיונם. מקום שחומקים אליו בין העולם שהוא פה ועכשיו, אלא איפה הנסתר. כפי שאמרה פעם לורל לתום אחר. ביניהם יש שביל יפה, בלי לצאת בהכרח מהעולם הזה. לאיפשהו יש שני צדדים, חשבה פולי. האחד הוא באמת מבוי סתום, והאחר הוא התהום שנפרסת לרגלייך כשאת יוצרת משהו חדש מתוך רעיונות שאיש עוד לא הגע לפנייך. שזה ממש בעיניי, אני מאמין של דיאנה כסופרת. היא כולה קופצת לתהום וכאילו יוצרת משהו חדש מתוך כל מיני רעיונות, והיא מתייחסת לזה כאל מקום פיזי באיזושהי רמה. מקום מנטלי פיזי אמיתי. ואולי גם לפה המבוכה מתקשרת, כי את עושה דברים ניסיוניים נכון. ומוזרים, ואת מגישה אותם ככתב יד, ומישהו צריך לקרוא את זה, ואני חושבת אני זוכרת שקראתי את זה, ואני חושבת שגילי בר-הלל כתבה על זמן רוח רפאים, שכאילו מולים לא ידעו מה לעשות עם הדבר הזה, מה זה הסיפור האפל הזה על מישהי שכאילו סובלת מאלימות, ואז יש שם פנטזיה, כאילו איך אוכלים את הדבר הזה, וכן, יש פה איזשהו תהום לקפוץ עליה, וגם איזושהי מבוכה מאוד גדולה להתדבר, להגיד, זה הסיפור, ככה אני כותבת אותו, וקחו את זה. ממש, והיא כל כך פורצת דרך לזמנה, שבאמת אני חושבת עליה שולחת כתבי יד להוצאות, יש לה חתיכת אומץ, כאילו, כי היא לא ראתה שום דבר כזה לפני זה, כאילו, נראה לי הכי קרוב שהיא הכירה לבכלל פנטזיה, זה אולי טולקין ונרניה, כאילו, ומה, ויש פער גדול ביניהם לבין דיאנה, כאילו, וואו, מטורף.
אוקיי, אז אני רוצה לדבר על הנושא הכי כבד שיושב בבסיס של הספר הזה, שזה מערכת יחסים בין גבר מבוגר לילדה. ובסוף דבר אני חושבת שהמתרגמת לי עברון התייחסה לזה מאוד יפה, אבל יש לי הסתייגות. כי יש לי כמה דברים לומר על זה, כן. תתחילי, תפרסי לפנינו. כן, אני בטוחה שיש לך מה לומר על זה, אין לי שום ספק. לי עברון השוותה את זה לשתי יצירות קלאסיות, לאה בערך רגליים וג'יין אייר, שגם שם יש מערכת יחסים בין גבר מבוגר לבחורה צעירה, שגם שם זה מייצר איזו תחושה של אי-נוחות, וגם מצד שני בשני הספרים האלה היא אומרת, ולדעתי מאוד בצדק, האישה בסוף מערכת היחסים מתממשת רק שהאישה מצליחה להשיג איזושהי נפרדות, איזשהו מעמד משל עצמה, בג'יין אייר אפילו היא הופכת להיות הצד החזק, וגם כאן בעצם בסוף הספר פולי צריכה להגיע לאיזושהי נפרדות ולהיות מסוגלת להסתכל לתום לין בעיניים ולהגיד לו אתה היית לא בסדר, בשביל שהם יצליחו לצאת מזה. חוץ מההבדל החשוב שפולי הייתה קטינה. בדיוק, אז אני רציתי לדבר על 3 הבדלים מאוד משמעותיים בעיניי. א', תקופה. גם אבא ערך רגליים וגם ג'יין אייר נכתבו בתקופה שבה מערכת יחסים בין גבר מבוגר לבחורה צעירה הייתה דבר מקובל, לא נתפס כדבר שלילי, ובמובן הזה הם אפילו חדשנים לזמנה בזה שהם אומרים, לא טוב, בואו ניתן לאישה מעמד יותר גבוה, ולא נשאיר את זה בחוסר השוויון הזה, לפני שמערכת היחסים מתממשת. לעומת זאת, אש וראש נכתב בשנות ה-80. ברור לכולם, גם לספר עצמו, שזה לא תקין מה שקורה שם. ופה זה פער מאוד מאוד משמעותי, כן. בין סופרת שכותבת משהו שהוא תקין בעיניה ועוד מתקנת עוד יותר את המצב, לבין סופרת שכותבת משהו שכולם יודעים שזה לא תקין. סבתא של פולי הולכת ואומרת לתום, תעזוב אותה, אתה מנצל אותה, והיא צודקת. אז זה הבדל מאוד מאוד משמעותי. הבדל נוסף זה כמובן מה שאמרת, הגילים זה לא אותם גילים. גם לאורך הספר, כל הזמן נינה, חברה של פולי, אומרת לה, שוב גבר זר שאת מדברת איתו, זה כאילו ממש עושה לנו בילדאפ לאורך הספר, לכזה פולי מדברת עם גברים זרים, פולי לא אמורה לדבר עם גברים זרים. כן, והאנלוגיה שכל הזמן יש בין תום לבין אבא של פולי, גם במשפט הזה של נינה, שהיא אומרת את זה כשפולי מדברת עם אבא שלה, וגם כששכחתי איך קוראים לה, חברה של תום, אומרת לו, לתום ולפולי, אתם נראים כמו אבא ובת, וגם כשסבתא של פולי, כשפולי נתקעת בעיר של אבא שלה בלי כסף ובלי איך לחזור, ותום לין מצליח להחזיר אותה הביתה, וסבתא שלה אומרת, טוב, הוא מתנהג יותר טוב מהבן שלי. יש שם אנלוגיה מאוד ברורה בין תום לין לבין אבא של פולי, וזה מאוד מבליט כמה מערכת היחסים הזאת היא בעייתית. וכמו שאמרת, פולי היא קטינה כשזה מתחיל, בניגוד לג'יין אייר ולג'ודי של אבא ערך רגליים, שהן אומנם צעירות משמעותית ובמעמד חברתי שונה מהדברים שהן בקשר איתן, אבל הן לפחות לא קטינות. כן. וגם לפחות בקשר לאבא ערך רגליים, יש פה פער מאוד גדול, כי מערכת היחסים בין פולי לתום מתחילה כמערכת יחסים סוג של רומנטית מהרגע הראשון. ממש על הפגישה הראשונה שלהם, אני ממש רשמתי לעצמי את העמוד, כדי שאני אדע לצטט את זה. שימוש במילה פלירטוט? כן, כן. כן, שהיא מתחילה לפלרטט עם ארלין, אילו אמא שלה הייתה שם, היא הייתה תוקעת בפולי את אחד ממבטיה הממושכים והכבדים. יש שם רמז. אני לא אומרת שזה ככה מהרגע שלו, אבל זה נרמז. אני לא יודעת, כי אני לא בטוחה שהמילה פלירטוט תמיד שימשה למה שהיא משמשת אותנו עכשיו. אני חושבת שהמילה פלירטוט יכול... אולי אני נותנת פה נקודת חסד שלא מגיעה לדיאנה ויין ג'ונס, אבל אני חושבת שהמילה פלירטוט עברה כל מיני אינטרפטציות עם הזמן, ושיש סיכוי שבזמן שדיאנה כתבה את זה, פלירטוט זה סוג של התחנחנות שילדים מסוג מסוים יכולים להשתמש בה כדי להקסים מבוגרים בצורה שהיא קצת צבועה או לא... אני מבינה לגמרי, מאוד יכול להיות שאת צודקת, אבל כן צריך להגיד שיש פה את המשפט הזה על אמא שלה שהייתה לא מרוצה אם היא הייתה רואה אותה. אני חושבת כי היא לא מרוצה בכללי, עם זה שפולי מדברת עם זרים, מתחילה איתה משחקי דמיון, ומנסה להקסים אותם. אייבי, אמא שלה, היא כאילו כולה סביב סודות ותככנות ולחשוד בכולם. נכון, לא, מה שהתחלתי להגיד, אבל שכאילו יש את המשפט על אמא שלה, ובהמשך יש לנו את הסיטואציה שבה אמא של פולי מאשימה אותה בקשר שלה עם דיוויד, בן הזוג של אמא שלה.
ששם כבר די ברור שהיא מאשימה את פולי ביותר מאשר התחנחנות, אלא ממש בניסיון כאילו לקחת לה את הגבר. אני מבינה מה את אומרת, כן. אז הקשר הזה בין הסיטואציות קצת מעלה על הדעת, ובכל מקרה גם תום לין, כי הוא מתחיל לדבר עם ילדה קטנה, באבא דרך רגליים, הקשר מתחיל כקשר מאוד הגיוני, כאילו הוא שולח נערה יתומה לקולג', הוא מממן אותה, הוא רוצה שהיא תכתוב לו בשביל להתאמן בכתיבה, הוא לא מהרגע הראשון עושה איזה משהו לא תקין, הוא מתאהב בה בהמשך. אז זהו, אז אני אומרת, הדמיון הזה שכאילו לי עברון מציינת, אש וראש משמעותית פחות תמים משתי היצירות שהיא מזכירה. זה מה שיש לי להגיד בנושא. כן, אני חושבת שמה שגרם לי להשלים עם נראה לי אנחנו יכולות לקרוא לזה גרומינג שבספר הזה, מה זה להשלים? לאורך כל הספר אני קראתי אותו והייתי כזה, אוי לא, אוי לא, אוי לא. כן. בהתחלה נורא פחדתי שהיא תיקח את זה למשל על פדופיליה, שמחתי שהיא לא לקחה את זה לשם, כאילו, גם אמרתי לעצמי, מה, דיאנה ווינג'ונס תיקח את זה עד לרמה של פדופיליה? לא נראה לי, אבל, ובאמת צדקתי, אבל זה לא הכי רחוק כל הנושא של גרומינג. ובסוף אני חושבת שהיא באה פה במודעות מלאה, אני לא יודעת למה, אבל במודעות מלאה היא באה ומספרת לנו על סיפור של גרומינג שהוא לא בסדר, והיא הופכת אותו לבסדר. ואיך היא הופכת אותו לבסדר? כי הגרומינג הוא מודע, כל הצדדים מכירים בו, וההכרה בזה שזה היה וזה לא תקין, זה חלק מהפתרון. שזה מטורף בעיניי, זה כאילו העיף לי את המוח, אבל תום בעצם מההתחלה, ואני עוד רגע אקריא ציטוטים, תום מההתחלה ידע שהוא מנצל את פולי, ועשה זאת כי אין לו ברירה, זאת התקווה היחידה שלו בעצם להינצל מהכללה הזאת, ובאיזשהו שלב נפל לו האסימון שהיא מתאהבת בו, והוא תפס צעד אחורה והיה כזה, טוב, זה ממש לא תקין, אני לא יכול להיות יותר בקשר רציף איתה בכלל. ובאיזשהו שלב פולי מבינה את הסיטואציה, משחזרת את הזיכרונות שלה, והפתרון בסוף, בסצנה שבו לורל נותנת לו איזה מין הזדמנות להינצל, אבל בעצם היא מתכננת שכל ניסיון להציל אותו רק יגרום לו ליפול עוד יותר ולמות, אז הדרך של פולי להציל אותו, זה לבוא ולפרוס לפניו את מה שהיה לו בסדר במערכת היחסים שלהם, אני פשוט אקריא, שנייה, ברשותך. פולי אומרת לו, אז למה אתה עדיין מנסה להרחיק אותי? שאלה פולי, כי אתה מנסה מאז שאני מכירה אותך. מה עוד יכולתי לעשות? שאל תום. הייתי מוכרח להמשיך ליצור קשר ולשלוח לך דברים, כי את היית הסיכוי היחיד שלי. אבל מה שעשיתי לא היה חייב למצוא חן בעיניי, בייחוד אחרי שמורטון גילה. תום עושה את זה כי זה האופציה היחידה שלו, לא מצא חן בעיניו, שומר על מרחק, כי הוא מבין שיש פה קשר רגשי שהוא לא תקין. אחר כך, בסוף, מה שפולי אומרת לו, בניסיון להציל אותו, זה את האמת, שזה ככה. ועשית גם טעות חמורה עוד יותר, אמרה. ניצלת אותי, השתלטת עליי כשהייתי ילדה כדי להציל את אורך. אתה לא תעשה את זה שוב. ואז כאילו תום נדהם ועמום ומסתכל עליה, ואז היא אומרת, עכשיו אתה יודע איך הרגשתי, אמרה פולי, מידה כנגד מידה, ממילא אין לנו שום דבר במשותף, וגם אני רוצה לפתח קריירה משלי. אז היא צועקת עליו, ואני לא רוצה לראות אותך יותר לעולם. עכשיו, חלק מזה זה איזושהי הצגה, בשביל לגרום לכללה, כאילו, בכל זאת להציל אותו. וחלק מזה זה כאילו, זה צד אמיתי של מערכת היחסים ביניהם, שהיא חייבת להברר. כן, והיא ממש אומרת את זה. היא אומרת את זה שזה חייב להיות אמיתי כדי שזה יעבוד. אם היא רק תעשה הצגה וזה לא יהיה אמיתי, זה לא יעבוד. היא ממש חייבת למצוא בתוכה את המקום האמיתי, שבו את ההבנה האמיתית שזה היה לא תקין, ואני גם חושבת שאולי החלק שבו היא שוכחת למשך כמה שנים, הוא חלק ממה שמאפשר את התיקון הזה בסוף, זאת אומרת, היא נכנסת לסיפור הזה מחדש כבוגרת, ויש לה נקודת מבט בוגרת. ומנקודת המבט הבוגרת שלה היא יכולה לראות כמה כל זה היה לא תקין. ואולי נקודת המבט הבוגרת בכלל מאפשר... אוקיי, כאילו, תראי, אני חושבת שהדבר המטריד בספר הוא כמה הוא גורם לך להזדהות עם הסיפור הזה, ולרצות שיהיה להם happy end כשזה לא תקין. ולרצות שהם יהיו ביחד. שזה מאוד לא בסדר. וזה מה שמטריד, שהיא מצליחה להציג את זה בצורה כזאת שאנחנו כזה רוצים שזה יעבוד, ואז כמובן, אבל זה מה שאני רוצה. ואני חושבת שאולי באמת החלק שבו היא שוכחת, זה מאפשר לה להגיע
מחדש כבוגרת לסיפור הזה. יפה, אהבתי. אני גם כאילו חושבת שעצם העובדה שהיא הייתה צריכה לאוורר את העובדה שדברים לא היו תקינים, בתור התחלה הם מכירים בזה, ואז כמו שאת אומרת, שניהם ניגשים לזה בתור בוגרים. האם זה עדיין תקין? נכון. לא במיוחד. האם זה קצת יותר הגיוני? כן. כן. ואהבתי, אני לא יודעת מה דיאנה בדיוק מנסה לומר לנו פה על גרומינג, אבל... זה כן, זה לא ספק מעניין ומורכב ולא חד משמעי לשום כיוון. צריך להגיד שגם תום עצמו הוא קורבן של גרומינג, של לורל, שהוא אומר באיזשהו שלב שהיא אימצה אותו. נכון, זה לא הופך את זה להרבה יותר טוב. לא, זה ממש שרשרת הקורבנות והקרבון, ממש זה, אבל כן, הוא כאילו נקלע למעגל הזה בעצמו בגיל צעיר. בכללי יש פה מערכת של המון ניצולים, המון יצורים מיתים שמנצלים אנשים אחרים והורגים אותם בשביל לשאוב הם מהחיים וכולי וכולי. כאילו סבא של פולי היה אחד מהנערים של לורל שבעצם נהרגו בשביל לתת חיים למלך הפויות או whatever. נכון, וזה מאוד מעניין איך זה משתלב בסיפור. האם זה משהו שנותן לפולי כוחות מסוימים? כאילו, מה הופך את פולי למה שהיא? אני חושבת שזה פשוט, יש פה כמה משפחות קסומות, שלכל אחת יש את הנרטיב שלה ואת המקום שלה בסיפור. כאילו, גם באיזשהו שלב, אן, החברה הנגנית של תום, היא אומרת, לא, יש לי זכות מולדת להיות פה, אמא שלי שייכת למשפחת לרוי, ומותר לי להזמין חברים לאירוע. וזה כאילו, וכולם מקבלים את זה, כן, טוב, מותר לך להיות פה. כאילו זה ממש כזה, יש לנו פה גנג של פיות, ולכל אחד יש את התפקיד שלו, ולכל אחד, ועצם העובדה שאתה נולדת למשפחה קסומה מסוימת, מכניסה אותך קצת בעל כורחך לתוך הסיפור הזה. כן, כי זו שאלה מעניינת בסוף, מה הופך את פולי לפולי? למה פולי היא התקווה היחידה שלו? מה יש בפולי? למה היא? אני לא חושבת שזה מקבל תשובה. אני חושבת שזה קצת... לא, אני לא חושבת שזה עניין של קשר משפחתי, אני חושבת שזה... היא הייתה במקום הנכון בזמן הנכון, ונוצר ביניהם קשר בזמן הנכון. נכון, אבל גם חייב להיות משהו בכישרון שלה, בלהמציא דברים ולספר סיפורים. כאילו תום קיבל את המתת הזאת שכל דבר הופך לאמיתי, שהוא אומר הופך לאמיתי, אבל הוא צריך מישהו שיעזור לו להגיד דברים. אולי באמת. כן, וכאילו השילוב של הכוחות שלהם, הוא בעצם מבין שהוא יכול אולי להציל אותו, כן. הסוף באופן כללי הוא עמום, הוא לא ברור, הוא מאוד מעורפל. וואו, כן, טוב, זה סוף דיאנה וויין ג'ונס קלאסי, זה כזה המון דברים קורים, תפאורה מוזרה, כוחות קסם אינטואיטיבי מאוד, כן. כן, לא, אבל אפילו ברמת מה הסיפור של האח שלו. אנחנו מבינים בדיעבד שהוא לפני שנים עשה עסקה שכאילו שחרר את עצמו על ידי זה שהוא שליח את תום לידיים של לורל. ואז מה? ואז תום זרק את לזלי לידיים של לורל? תום לא זרק את לזלי, אני לא חושבת שתום במכוון זרק את לזלי לידיים של לורל, אני חושבת שהוא אולי לא מנע את זה, אבל הוא כאילו... לא, אבל הוא כן המליץ לעדנה לשלוח אותו לעיר של לורל. אני מבינה מה את אומרת, אבל אני חושבת שבשלב מסוים הוא אומר, לא, זה לא היה בכוונה, אני חושבת שהיה לו אמירה שזיקתה אותו פה, אבל בסוף לא, אני חושבת שזה איזושהי התנקמות קוסמית של כזה, תראו מה קורה כשאתם מנסים להקריב אחד את השני, אז אחר כך הבן שלך ימצא את דרכו להיות קורבן של לורל. אני חושבת שזה פשוט מראה איך כאילו הכללה הזאת חוזרת וחוזרת וחוזרת, אלא אם כן תצליחו לשבור אותה וסוף סוף להרוג את מלך הפיות שמנסה לקחת את הדם של כל אני קוראת לו מלך הפיות, אין פה בכלל את המילה פיות בספר, כן? אבל לצורך העניין אנחנו נקרא להם מלכי פיות. אלא אם כן, קיצור, אלא אם כן תגדעו את כל הטקס המורבידי הזה מהשורש, אז כאילו זה מה שימשיך להיות. זה מה שנראה לי מנסה להשיג פה. עוד מילה על השכחה של פולי, צריך להגיד שיש פה את הדבר הדיאנה וויין ג'ונסי הקטן הזה שאנחנו רואים בהרבה ספרים, שפולי אומרת בסדר, אני אשכח מזה, וזה שוב המשחק הזה בין להגיד, טוב, שכחתי מזה, כאילו, נראה שאנחנו אומרים הרבה פעמים שאנחנו מתכוונים בסדר, אני שם את זה בצד, לזה שזה הופך להיות מילולית היא שוכחת מזה, וגם כאילו חלק מהקסם של משפחת לרוי, של לורל, זה לגרום לאנשים לפגוע בעצמם. כאילו לורל מצליחה למשוך את פולי לעולל את זה לעצמה, את השכחה הזאת, להגיד שהיא תשכח מזה. כן. לא יודעת אם זה אולי אני קצת נסחפת, אבל זה קצת מזכיר לי את הרגע שבו תום דורס את החבר שלו,
כשהוא רודף אחרי, כשהוא ופולי מנסים לברוח ממפלצת, נכון. ואז הוא בעצם מגלה שהוא דורס את החבר שלו, זה מין קסם כזה מאוד מרושע של משפחת לרוי ועוזריהם, לגרום לאנשים שהם יהיו אלה שפוגעים בעצמם. ממש. רציתי לצטט פה, ממש בסוף הספר, אחרי שפולי צועקת על תום, אז בעצם שניהם מצליחים להיחלץ על חשבון מלך הפיות שנעלם. אז הם כזה יושבים רטובים, כי הם יצאו מהמים, ואז תום אומר לה, התכוונת לזה, נכון? ואז פולי אומרת לו, כן. והודות ללורל היה עליה להמשיך להתכוון לזה, אחרת יחזרו לנקודת ההתחלה. אם את אוהבת מישהו די הצורך לוותר עליו, את מוכרחה לוותר עליו לנצח, אחרת לא אהבת אותו עד כדי כך. כאילו, היא באמת, ברגע זה, היא ויתרה על תום. היא כאילו, שזה גם איזשהו ממד מעניין של, בנושא הגרומינג, כן? היא כאילו, נכון. בשלב הזה, היא ויתרה לחלוטין על מערכת היחסים שלהם. אז בסדר, עמוד אחר כך, הם כזה עושים משהו מאוד דיאנה ונג'נסי, וכזה אומרים, טוב, בסדר, טריק מילולי, אנחנו כן נהיה בקשר למרות, את לא רוצה לראות אותי יותר, אבל אני רוצה לראות אותך בעצם, אז כן, אולי זה כן יסתדר. ואז הם כזה, טוב, סבבה, הכל טוב. אבל כן קרתה הנקודה הזאת שבה היא ויתרה על הקשר הזה. רציתי לדבר על הציר המעניין של מבוכה שהיא מדברת עליו בספר. היא כל הזמן היא כאילו מכניסה נכון. את הנושא של, בהתחלה הם מדברים על זה של להיות גיבור, בעצם הדבר האמיתי שגבורה פה זה לא לקפוץ לתוך קרב, אלא להסכים לקפוץ לתוך קרב, למרות שאתה מת מבוכה תוך כדי שאתה עושה את זה, ואתה נראה מטופש, והכל מגוחך. כן. וזה בא לידי ביטוי גם אחר כך, המון פעמים, היא כאילו מכניסה את איך שבעצם פולי בסוף, כדי להציל את תום, היא יושבת ברכבת ומדברת ונראית כמו אישה משוגעת, מדברת עם אנשים שכאילו לכאורה שכחו אותה, אבל היא חייבת לעשות את זה בשביל בעצם לאחוז כל הזמן בתום ולקיים את מה שקורה בבלדה. וכל הזמן היא חייבת להביך את עצמה, כן. שזה תיקון לרגע שבו היא נתנה ללורל להשתלט עליה בעזרת מבוכה, שלורל הביכה אותה, עד שהיא אמרה בסדר אני אשכח ממנו, ומאותו רגע היא מבינה שהתיקון היחיד הוא להתגבר על המבוכה הזאת. בדיוק. נכון, זה מעניין מאוד מה שהיא עושה שם עם הנושא הזה. ואני לוקחת את זה צעד קדימה, ואני חושבת שהיא מנסה לקשר את זה לאהבה, אני חושבת שהיא מנסה לבוא ולומר, בן אדם יכול לבוא ולהיות עם מושא האהבה שלו, כשהוא משאיר מאחורה את האגו שלו ומוכן גם להיות מובך בסיטואציה ולהיות פגיע אולי וכאילו קצת להשאיר מאחורה את מה יחשבו עליו. שזה מעניין. יפה ומעניין, כן. אני חושבת שזה גם קצת מתקשר לכל הנושא של פולי כגיבורה, לסיפור החניכה שלה, לאו דווקא כסיפור התבגרות, אלא כסיפור של גיבורה, שזה באמת מהדהד את האגדה שדיברת עליה, והבלדה על תמלין. בעצם אנחנו רגילים לחשוב על אבירים על סוסים לבנים שמצילים עלמות במצוקה, ובעצם דיאנה ווין-ג'ונס חושפת לנו שהרעיון של גיבורה שמצילה את הגבר הוא רעיון עתיק. זה לא משהו חדש ומודרני, יש לנו את זה בבלדה של תמלין עם ג'נט שהולכת להציל אותו, ויש לנו את זה באגדה שעליה מבוסס המסע אל סוף העולם. נכון. שהולכת לצפון כדי להציל את הנסיך המחושף, ויש לנו את זה פה, בעצם כאילו זה ממש היפוך, בסיפור הריאליסטי יש פה גבר מבוגר שמנצל ילדה קטנה ותמימה, ובסיפור הפנטסטי יש פה את פולי שמצילה את תום מהכללה שלו. וזה אני חושבת משהו שעניין אותה מאוד לבדוק, הנושא של גיבורות, איך גיבורה נבנית, איך נהיית גיבורה. יפה. אני באמת אוהבת את זה שהיא ממש אומרת, תקשיבו, זה לא איזה רעיון חדש ומהפכני. כן. תמיד היו גיבורות. גיבורות זה דבר קיים. כן, וכשאת מסתכלת גם, לא יודעת, על סבתא שלה, אז כאילו, הוא ימנם לא הצליחה, אבל היא גיבורת משנה נהדרת ומאוד משמעותית פה. וואו, היא נהדרת הסבתא, באמת, כאילו, היא מצילה את פולי. כן, קודם כל. היא ממש הגיבורה שלוקחת אחריות ומתקנת את המצב, וגם אם דיברת על המבוכה, אולי גם היא מתגברת קצת על המבוכה, כשהיא הולכת לסדר את המעמד החוקי של פולי, והיא מתיישבת בכל מיני לשקות עם פקידים אטומים, ואומרת, אני לא זזה מפה עד שתתקנו את זה. אולי זה גם קצת מביך הדבר הזה, וזה פשוט לא מעניין אותה. היא באה ועושה מה שצריך לעשות.
משהו נוסף להגיד על ההורים של פולי? זאת אומרת, הזכרנו שהם כן. הורים נוראים ולא מתפקדים, אבל אני באמת חושבת שמכל דמויות ההורים בספרים של דיאנה ויין ג'ונס, אימא של פולי היא האימא הכי נוראית. כנראה. כנראה, היא ממש לא רק נרקיסיסטית, היא גם, איך קוראים לזה? מניפולטיבית, בטירוף. כן. מזניחה, טירוף, כאילו. מאשימה את פולי בכל מה שקורה בחיים שלה, וגם זה בעצם חלק מהסיפור של פולי כגיבורה, או הניגודיות לאמא שלה. בין אמא שלה שהיא תמיד קורבן, ותמיד היא מחפרה את האושר בחיים, וכולם פוגעים בה, לפולי שלוקחת אחריות, וגם כשיש מישהו שבאמת פוגע בה, היא לוקחת אחריות על הסיפור שלה, והיא מספרת אותו מחדש בדרך שלה. היא לא נותנת לדברים לקרות לה, ואז לבוא ולהאשים את העולם. ממש. בכל מקרה, עוד שני דברים אחרונים. דבר אחד זה שיש גם איזשהו משחק בספר עם הנושא של ניצול, שכל הזמן אומרים לפולי כזה, וואי, תהי נחמדה. אוי, את לא נחמדה, למה את לא נחמדה אליי? ואז באיזשהו שלב, איזה גבר נכלולי בשם מר אוקיף אומר לה, אל תחייכי ככה לגברים, יש לך לב רך, ויום אחד מישהו ינצל את זה. אל תפתי אותנו, הבחורים התמימים ללכת בכיוון הזה. ונראה לי היא ממש שוזרת את זה לאורך הספר, היא מתייחסת לפולי כאל מישהי שהיא נחמדה, ולכן, כאילו שהרבה פעמים, מתוך זה שהיא כאילו מוכנה להיות נחמדה, אז אמא שלה קצת דורסת אותה, ושכל מיני אנשים רעים עושים לה דברים. זה ממש בילדות שלה כבר במערכת היחסים שלה עם נינה, שנינה כל פעם אומרת לה, טוב, אז אני לא אשחק איתך, ואז היא מוותרת לה. זה ממש דפוס. זהו, אבל מתוך הדפוס הזה, פולי עושה דברים מאוד יפים, והיא בעצם באיזשהו שלב, היא אומרת לנינה, אז אני לא אהיה חברה שלך, והיא כאילו זה נותן לה איזה שיכרון כוח כזה, מאוד מוצדק, והיא בעצם כאילו עדיין לצערי היא נותנת לסב להיות חבר, להיות כאילו הבויפרנד שלה, למרות שהיא בכלל לא רוצה את זה ולא מעוניינת בנשיקות שלו ולא מעוניינת בכלום, אבל היא עושה את זה כי כזה אוי הוא ירגיש לא נעים, וכאילו היא כל הזמן, זה גם איזשהו תהליך שהיא עוברת של להשתחרר מהצורך להיות נחמדה, והמבוכה זה באמת סוג של ההפך מלהיות נחמדה. להביך את עצמה ולהסתובב ולראות כמו בחורה משוגעת ברכבת, זה באמת ההפך מלרצות לגרום לאנשים להרגיש בנוח. כן. רגע, את רוצה אולי להגיד עוד משהו על מערכת היחסים הזאת עם סב, שהיא גם מאוד מעניינת. כאילו היא קיימת בשני צירי הזמן. כן, אני לא יודעת מה לחלוטין היא מנסה לומר פה, אבל זה פשוט, זה כאילו סוג של האנטיתזה למערכת היחסים שהיא הייתה רוצה, והיא באיזשהו שלב גם אומרת, סב אוהב אותי כמו שאנשים אוהבים לשמור טינה. כאילו הוא אוהב אותה באיזה מין רגש שלילי. כן, וגם לא ברור מה הוא מנסה לעשות, כאילו אבא שלו משבח אותו, כאילו אתה שומר עליה מקרוב בדרך הזאת, אבל האם הוא מנסה להציל אותה, לעזור לה, האם הוא מנסה לשמור על עצמו, לא לגמרי ברור, אבל זה... אני חושבת שזה נאמר מתישהו, שאיכשהו הוא מנסה לשמור על עצמו, שכאילו אז הוא לא יצטרך להחליף את אבא שלו, כן, כאילו יש שם, זה בוודאי שזה עוד מערכת יחסים לא תקינה, נצלנית באיזשהו אופן, הפוכה, כאילו יש את השאלה, אני לא זוכרת איפה ולא רשמתי לי עמוד, אבל יש איפשהו שפולי אומר כזה, אני בכלל לא רוצה להתחתן, אני אהיה גיבורה כשאני אהיה גדולה, ואז יש מערכת היחסים עם סב, שזה כאילו הכי מערכת יחסים שנות כזה הוא בבריונות ורגשה שמה, הוא כזה מאלץ אותה להתארס איתו. כן, כאילו היא מוכנה לתת לו לנשק אותה כי לא נעים לה, וכאילו הכי מערכת יחסים הפוכה מהפנטזיית גיבורה שלא מתחתנת, והולכת להציל את העולם שלה. ממש. לא יודעת, רציתי רק עוד להוסיף שכאילו בכללי זה הספר הכי, אני חושבת, בוגר של דיאנה ויין ג'ונס, והכי... היא הכי משחררת את עצמה לקצה עם מה שהיא מוכנה לומר ולהתעסק איתו. כי אני חושבת שזה הכי קרוב שהיא מגיעה לעיסוק במין. כי כשהיא מתייחסת קצת לפלירטוט ולהדגיש את החזה שלך מול גברים כדי להשיג דברים, זה כאילו לא ציפיתי לזה מדיאנה ויין ג'ונס, והיא עושה את זה מעניין. כן, כן. ומה שאמרתי בהתחלה, זה וזמן רוח רפאים הם בעיניי באמת הספרים הכי, מכל מה שקראתי, הספרים הכי בוגרים שלה. כן, וזה יפה כי היא גם מעבירה פה באמת, כמו שאמרתי בהתחלה, זה סיפור התבגרות מאוד משכנע, היא כאילו, אני נורא אהבתי את כל התהליכים שנינה עוברת בספר, נינה, החברה הפרועה של פולי, שבעצם
כל חודשיים יש כן. לה שיגעון אחר, ותמיד השיגעונות האלה מאוד משכנעים ומאוד ממש. תואמי גיל. וזה נעשה כל כך יפה. והקטע עם האמונות טפלות, מועדון האמונות התפלות, כן. שאני חושבת אולי אפילו מאפיינים במובן מסוים את גיל ההתבגרות, כאילו בפער שבין להיות ילד שקורא סיפורים דמיוניים, להיות מבוגר שלא מאמין בדמיונות, אז כל הנושא הזה של אמונות טפלות שנכנס שם כזה, שהוא מין בין לבין כזה. כן, גם איך שהיא מתארת טרנדים שמשתלטים על בית ספר, כן. ואז כולם מתעסקים בזה, כאילו, אני זוכרת את עצמי ביסודי, זה בדיוק מה שעשינו, כל מיני שטויות כאלה, כאילו, כל פעם טרנד אחר, וכל פעם זה כובש אותך, וזה נורא מצחיק. רשום לך עוד משהו? כאילו כתוב לי של כזה, וואי, היא עושה רומנטיקה כל כך טוב, אבל אני חוששת להגיד את זה על הספר הזה, כי זה ספר שבו באמת, כמו שאת אמרת, זה כאילו, את לא רוצה להיות בעד מערכת היחסים הזאת, ואז את מוצאת עצמך למרות זאת בעד מערכת היחסים הזאת. ממש, זה באמת הדבר הכי מטריד בספר הזה. כן, אבל כאילו זה כן עושה לי חשק שהיא הייתה כותבת יותר רומנטיקה, כי כשהיא עושה את זה, היא טובה בזה. כן, כן. ברוב הספרים היא עושה את זה, אבל היא כאילו מאוד קמצנית במה היא נותנת לנו, כאילו, כמה היא היא גם מתעסקת. עושה את זה בצורה יותר ילדותית. לא ילדותית במובן שלילי, אבל כן. במובן הספרות מתאימה לילדים. כן. כאילו, זה רומנטיקה ככה מאוד חמודה ותמימה בדרך כלל, ופה זה באמת רמה אחרת. כן, כן. וואו, אני באמת, כל כך נהניתי מהספר הזה, הוא גם ממשיך כאילו להדהד בראש מכל הסיבות שאמרנו, הוא מטריד מאוד, הכל ביחד. נהניתי ממנו, והיה לי מעניין גם לדבר איתך עליו. ממש. כן, אני חותמת על שני המשפטים האלה. היה כיף לקרוא אותו. מעניין שבקריאה שנייה, כאילו הופתעתי מכמה מעט זכרתי, כאילו בראש שלי חשבתי שאני זוכרת אותו מעולה, אבל כאילו נכנסתי אליו וכזה, רגע, מה? לאן זה הולך מכאן? מה קורה עכשיו? ממש, זה קורה לי הרבה עם טיילור אנג'לס, כי היא גם כל כך מרובת פרטים ומרובת תתי עלילות וכזה סימבוליקה. ולא צפויה, לא הולכת עם שבלונות. ממש, זה גם הופך אותה למישהי שנורא כיף לעשות לה קריאות חוזרות. כן. כי תמיד אני יודעת שאני כאילו לא זוכרת הכל, וזה תמיד יהיה לי כיף מחדש. יופי. טוב, אז זה היה אש וראש. כן, מקוות שנהנתם. תודה שהיית פה לדבר עליו. תודה לך. אם נהנתם ובא לכם, אז מוזמנים להמליץ על הפודקאסט למאזינים נוספים. יש לנו גם פודקאסט שני על סדרת סטרייק של ג'יי קיי רולינג, שזה קצת שונה, קצת רחוק, אבל כמו שאמרנו פעם, בריטיות. ספרות פנטזיה בריטיות. ספרות פנטזיה בריטיות. לא שסטרייק זה פנטזיה, אבל בסדר, נניח. אנחנו פשוט אוהבות לקשקש על ספרים, זה מה יש, ויש כזה קישורים למטה, וספרו לנו מה חשבתם ואיך היה, ואנחנו נשמח לקשקש עוד על אש וראש, במרחבי הרשת והמיילים ואיפה שתרצו.